המחזור ה-17 בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל כפר סבא פוגשת את מכבי נתניה. ניסיון עכשיו מרחוק, וזה הזדמנות! תגובה טובה מאוד של איתמר ישראלי. שוב, דן עזריה. הכדור נבלר מעכשיו, טראורי מביטה! הכדור נעדף! עמוס מלקט אותו. יפי נאבק, בית הכדור, ועכשיו ההזדמנות. בואו נראה את הביטה הזו, והכדור הולך לעמוד! ועוד הצלה גדולה! ישראלי מונע כאן שער יתרון למכבי נתניה, ואיזו החטאה של פאטוס בצ'יראי. עכשיו זה כבר עליו. מגרש של מכבי נתניה. בוא נראה את המסירה לאחור, מי יגיע? אולסק! לאן הוא בועט? ועכשיו זה נכנס! אין הבדל! 1-0 למכבי נתניה! רועי קהת נמצא במקום הנכון כדי לעלות את נתניה ליתרון של 1-0. הוא לא מאמין לעצמו שהפקיע השער. כאן עושה רושם שאין נבדל של... הנה, אפשר לראות את זה כאן. בעיניי, השער צריך להיות מאושר. ואכן כן, השער מאושר. עכשיו קוקו בתוך הרחבה מחכה להזדמנות שלו, והנה השוויון! 1-1! יאב אפריאן! עם שער בכורה בליגת הבורסה לניירות ערך, שם את הרגל כמו שצריך ומשיג את השוויון. 1-1, יופי של שער. בוא נראה את הניסיון עכשיו, וזה 2-1! צליל נחמיה הוא הכובש בדקה 85. איזה נאיבי, איזה נאיבי. והנה לך עוד ילד אחד שכובש את שער הבכורה שלו בליגה שלנו. הנה הכדור הזה עולה לתוך הרחבה, תראה את הנגיחה לאחור, והיו שם גם את בצ'ירה שיכל להגיע לכדור. בסופו של דבר הכדור מגיע לנחמיה. זה לא היה קל, תראה באיזה סיבוב, איך הוא עושה את הסיבוב. וזהו, שריקת הסיום, מכבי נתניה מנצחת 2-1 את הפועל כפר סבא. עוד הפסד של אופיר חיים, והפועל כפר סבא הולכת ומסתבכת במאבקי תחתית.